אשקלון, שבעזרת השם כל הדברי תורה שנגיד יהיו לנשמת האח, האבא, בנימין בן אילנה, והסבא שלך שהוא אבא של אבא, חקי בן חנה. הקדוש ברוך הוא יניח אותם בזכות הדברי תורה כאן בגן עדן עליון, אמן ואמן. קהל קדוש, לבקשת היקרה לארגון שלנו, סמדר היקרה, התבקשתי לדבר על נושא שאני בדרך כלל מדבר עליו, במיוחד בסוכות אבלים, בסיטואציה הזו, ובכלל כל סיטואציה זה נושא חשוב לדבר על הנושא הזה, במיוחד בדור שלנו. יש אנשים שלצערי כן מבינים את המשמעות של השיח הזה בבית האבלים, ויש כאלה שלצערי עדיין לא זכו להבין כמה הנושא הזה הוא חשוב ויקר, ולצערי, כמו שאני אומר את זה, בהרבה הרבה שיעורים שלי, בהרבה מקרים כאלה, לצערי אנחנו מעריכים בני אדם ומעריכים מה שהיה לנו רק כשהם מאבדים. טבע האדם כזה, הוא לא מעריך עד שהוא לא מאבד. יש לך בריאות, אז אתה לא מעריך את הבריאות. מאבד את הבריאות, אתה מתחיל להעריך איזה כיף זה היה להיות בריא. איזה מעלה גדולה זה בריאות. אבל עד שאתה לא חולה, אתה לא יודע איזה זכייה זה בפייס להיות בריא. לצערי גם עם ההורים והילדים, עד שילד לא מאבד את ההורים שלו, הוא לא יודע להעריך מה זה הורים. הוא לא יודע מה זה לכבד את ההורים שלו. הוא לא יודע מה זה העוצמה של אבא ואמא בחיים. אבל לצערי נזכרים להעריך אותם רק כשמאבדים אותם. אני בטוח שבמקרה הזה הכי יקר זה לא ככה. אבל לא עלינו, לא עלינו, הייתי כבר בהרבה הרבה סוכות אבלים. במשך 9.5 שנים, 9 וקצת שנים, שאני מבלה בסוכות האבלים. אני תמיד רואה את הילדים בוכים, את ההורים בוכים, את האנשים בוכים. ואחרי שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים מתקשרים, התגעגעתי. הלוואי שנתגעגע אליהם שעוד חיים. הלוואי שנעריך אותם בחיים. הלוואי שנכבד אותם בחיים. הלוואי שנאהב אותם שהם חיים. ככה אולי נתגעגע אחרי המתים, אבל לא נצטער. כי אתה יודע מי מצטער? מי שלא מכבד שהם חיים. הוא מתחיל להצטער אחרי המתים. למה לא חיבתי? למה לא הייתי יותר? הייתה לי הזדמנות ללכת רחוב אחד ממני, ולא הלכתי. התעצלתי. לא היה לי זמן. בא לי איזה בחור. לא מזמן בשיעורים שלי, הוא אומר לי, מה אני יכול לעשות? מה אני אעשה? אני עובד קשה. אמרתי, ואבא שלך לא עבד קשה? בסדר, אתה עובד קשה. הוא אומר, מה, תראה, אני צריך להתייחס גם לאישה. מה, ואבא שלך לא הייתה לו אישה? לא, אבל רבנו, מה, אני צריך להתייחס לילדים שלי. ומה אתה? לא היית הילדים שלו? היית ילד יחיד? וגם אם היית, לא התייחסו אליך? לא, אבל שמע, מה, אתה יודע, עבודה סיזיפית. ואבא שלך, זה לא דור של היום. עוד עבודה קלה ויש עבודות קומבינות. דור של פעם, כולם עבדו בעמל כפיים. עבדו קשה, חזרו הביתה, מזיעים אחרי שהרימו טונות על הגב. לא עבדו בשבילך. כמה הורים עשו בשבילנו? כמה שיעורים אני צועק את זה? אין הבדל בין תינוק לבין זקן. אין הבדל. מה הוא צריך, זה צריך. תינוק צריך טיטולים, גם זקן. תינוק צריך שיאכילו אותו, גם זקן. תינוק צריך שיתייחסו אליו, גם זקן. תינוק צריך שיקלחו אותו, גם זקן, אחי. מה תינוק צריך? שקצת יתייחסו אליו, גם זקן. שיעשו לו מקלחות, גם זקן. שירימו אותו שהוא נופל, גם זקן. שיקחו אותו איך זה נקרא, טיפת חלב, גם זקן צריך מדי פעם רופא. יש הבדל בין תינוק לבין זקן? אין הבדל. לצערי אני רואה היום ילדים זורקים את ההורים לבית יתומים. טוב, קוראים לזה בית אבות. אבל מה זה בית אבות? אין דבר כזה, אין מושג כזה בית אבות. יש מסכת אבות. איך להתנהג להורים? איך להיות בן אדם טוב יותר בחיים. אין מושג כזה בית אבות. בית אבות, חבר'ה, אשקלון. בית אבות זה בית יתומים להורים. זהו, נקודה. כמו שאבא זורק ילד לבית יתומים, למה הוא זורק אותו? כי כנראה שהוא לא קיים, או שהוא זרק אותו. אין מי שיגדל את הילד. אין מי שיגדל את הילד. ואם אין מי שיגדל את הילד, הוא צריך מקום שיגדלו אותו, כי מה הוא? בלי הורים. זרקו אותנו לבית יתומים, אותנו, מישהו פה שיש לו זוג הורים גדל בבית יתומים? אני לא גדלתי בבית יתומים. למה יש לי הורים? והם יש להם אותנו, אנחנו נזרוק אותם לבית יתומים, לבית אבות? איזה בושה. סליחה שאני אומר לכם, אשקלון, זו בושה. זה בושה שילדים היום אין להם זמן וכוח להורים. להם היה זמן וכוח בשבילנו, אחים שלי. אני אומר את זה בכל מקום ומקום שאני דורך, במיוחד בסיטואציה כמו כאן. אין הבדל בין סוכות אבלים. אין הבדל. איפה שלא תלכו, איפה שלא תיכנסו, לא תמצאו שום הבדלים. אין הבדל. תבדקו אותי.
אתם היום פה, מחר שם, מחרתיים שם. אין הבדל בין סוכות אבלים. ואם אתה רוצה לבדוק אותי ואת התורה הקדושה שהיא כולה אמת, תבדוק. איפה שלא תיכנס, תמצא אבלים יושבים על הרצפה. צמוד לקרקע. תמצא אותם שחולצתם קרועה. אתה תמצא בבית אבלים, אם יש מישהו שמדבר, זה לא אף אחד מלבד איזה בן תורה. למה? מה מדברים בסוכת אבלים? דברי תורה. כי רק זה מעלה את הנשמה, רק זה מוסיף לחיים חיים, מעורר את החיים לחיות עד שהם מתים. ומה תמצא עוד בסוכת אבלים? אתה תמצא אנשים יושבים בנפרד, גברים, נשים. מה תמצא שם? מברכים על מה שאוכלים. מה תמצא שם? סוף הדרשה של הרב, מה הוא אומר? רבי חנניה בן הקשיא, קמים האבלים, התגדל, התקדמש, התגדש מרבה. זהו, אין הבדל בין סוכות אבלים. זה רבי בגיל 12 אומר את הגמרא. לא מצא הבדל בין סוכות האבלים. אין הבדלים. אין הבדל. אבל יש הבדל אחד קטן. אתה יודע מה ההבדל, אחי? קטן. אין הבדל. אתה יושב פה, גם הוא יושב שם. הוא קרא, גם אתה קראת. הוא יביא איזה רב, יש דברי תורה, גם הוא יביא. הוא לא יביא איזה שר בממשלה שייתן איזה פילוסופיה בבית האבלים. תאמין לי, גם כופר לא עושה את זה. ובסוף דרשה כולם אומרים קדיש. אין אחד שלא, אפילו אומר הזוהר הקדוש, רחוקים של הרחוקים, אומרים את ה... מקדשים את הקדוש ברוך הוא בפיהם. התגדל והתקדש שמי רבה. כולם עושים את זה. אתה יודע רק מה ההבדל בסוכות האבלים? הבדל אחד. אומר המדרש שהבדל יחיד, אתה יודע מה ההבדל? שבסוכת אבלים אחד שהיה רבי שהיה בן 12, הוא יראה שם בן יושב שבעה על אבא שלו. הוא אומר, יום אחד ראיתי אותו בוכה, ביום הראשון אחרי הלוויה. ביום השני הוא בכה פחות. בשלישי הוא הפסיק לבכות. ברביעי כבר הריץ צחוקים עם החברים. בחמישי כבר היה דחקות. בשישי הוא ארוך השם, הוא קם מהרצפה. דרך אגב, אתה יודע למה אבל יושב על הרצפה? למה אבל יושב על הרצפה? מראה לשולחן ערוך, אומר בהלכות אבלות, שבעה סוגי אבלים יש. בן על אביו, אבל בנו, אח על אחיו, וכו' וכו' וכו'. בסדר, לדוגמה, נכד על סבא לא יושב שבעה. שבעה סוגי אבלים, מה המכנה המשותף להם? איך הם מראים שהם אבלים? מה הסימן לזה שאתה אבל? מה הסימן לזה שמשהו נקרע ממך ונלקח למטה? מה הסימן שקברת מישהו והוא לא יחזור עד תחיית המתים? שעכשיו ההבדל בין חי למת, החי מעליה, דורך עליה, והמת, האדמה דורכת עליו, זאת אומרת, הוא מתחתה. זה הבדל בין חי למת. אבל יושב צמוד לקרקע, למה? כי עכשיו אתה החי, קברת מת. איך אתה יכול להראות סימן שאתה קברת מת? אתה יושב צמוד אליו. לכן אבלים יושבים על הקרקע, על מזרון, על שרפרף, על כיסא כזה של אבלים, נמוך. ולמה החולצה קרועה? כי משהו נלקח לך מהלב, נקרע ממך. והחולצה קרועה, כי חולצה אף פעם לא מחזירים אחרי שבעה. אף אחד לא נוהג להחזיר חולצה של אבלות על הגוף שלו. ככה גם האבל, לא, ככה נפטר גם לא חוזר. זה קצת מוסר על ההלכה, למה קוראים ולמה יושבים. אומר רב, זה מה שראיתי. אבלים על הרצפה, חולצתם קרועה, דרשן, דיבר דברי תורה. אומר, זה ככה ראיתי. ראיתי אותו יום אחד, שם את הבן בוכה, איפה שהייתי. ביום השני פחות, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבעה, שבעה הוא קם. בשלושים כבר, הנחת רווחה, כן. כביסה, גיוץ, תספורת, גילוח, הכל כבר השתבח שמו לעד. אומר, ואותו ילד כבר חזר לחיות, רק לא בפרסיה, לא נעים, שנה של אבלות על אבא. בשנה נגמרה האבלות. חזרו הילדים לחיות, לבלות, ליהנות. אומר, ככה עברה שנה, הילדים חזרו כבר ליהנות בפרסיה, אחרי ששנה שלמה הם התביישו, חזרו לחיים, עשו השכרה, אחרי השכרה נהנו, יצאו, שנתיים פחות מניינים, נשכחו ההורים. ככה זה אומר, ככה זה החיים, ילדים המשיכו. הוא אומר, בסוכת האבלים השנייה שהייתי, אין הבדל, לא היה הבדל. אבל היה הבדל אחד קטן. בסוכת האבלים השנייה זה היה אבא שקבר את הבן שלו. שם ראיתי אבא בוכה ביום הראשון, ביום השני, ביום השלישי. ברביעי, בחמישי, בשישי, בשבעה, בשלושים, בשנה, בשנתיים, בשלוש, בעשר, בעשרים. אומר, וזה אתה חוזר אני מבית העלמין, אומר רבי. ומצאתי בחיי והשגתי מסקנה אחת מ-70 שנות חיים. כתוב ימי שנותינו בהם 70 שנה. אומר, זה אתה חוזר אני מבית העלמין. והבנתי בחיים שלי שלא דומה אהבה של בן
לאהבה של אבא. אומר, מעיד אני בחיי שלא פסקה דימתו של האבא אשר קבר בנו לפני 70 שנה. מפה למדתי מסקנה. אהבה שילדים אוהבים את ההורים, זה לא גרם אחד ממה שהורים מתים על הילדים. אבא מוכן למות למען הבן שלו. אבא שקובר ילד לא עלינו, הוא לא חוזר לחיות. אבל ילד שקובר אבא, יום, יומיים, שלוש, ארבע, הוא חוזר לחיים. מחכה לסיים את, את השנה של האבלות. ככה אומר רבי. ילדים רואים שיחה מאבא, מסננים אותם. אבא, לילד שלו קורא וציפורן, מוכן שיוריד לו יד. אהבה שאבא אוהב את הילד, זה אהבה שלא משתווה לשום אהבה של אף אחד בריאה בעולם. ולצערי אני רואה את זה היום. איזה חוסר, איזה תת רמה של כיבוד הורים. איזה חוסר כבוד להורים. לשמחתי אני גם אומר את זה. יש בחורה אחת צדקת בלוד. בחורה צדקת. חילוניה גמורה. אז מה הקשור צדקת? אני אגיד לך. מה זה חילוניה גמורה? אין לה קשר לדת ויהדות. כלום כמעט. אבל יש לה זוג הורים נכים. נכים. והילדה הזאת הכל עושה לעצמה. למדה, לומדת, משלמת. עשתה את החתונה שלה לעצמה, הכל. אתה יודע מה התנאי שהתחתנה עם מי שהתחתנה, מה היה התנאי שלה? אני לא עוזב את ההורים שלי. בזוג הזה אין מי שיטפל חוץ ממני. אתה רוצה אותי? בתנאי אחד. אני מטפלת בהם, אני גרה איתם, אני גרה מתחתם, גרה לידם, אני גרה, אני חיה אותם. אתה רוצה אותי? בבקשה. אבל לא בלי ההורים שלי. אתה רוצה לגור בית נפרד? אין בעיה, אבל צמוד ליד. אחרת אין חתונה. זה הזוג הזה נתן לי חיים, אני לא אחזיר לו. ולא תגיד כיסוי ראש. לא תגיד איזה דתייה. חילוניה גמורה מלוד. עד ההורים שלי. הייתי בערד, בחורה בשם סיוון קברה אבא. אומרת לי, הרב, כל מה שאתה אומר צודק. כל מה שהתורה כותבת צודק. אבל דבר אחד, נכון יש יוצא מן הכלל? אמרתי לה, ברור, גם התורה מעידה שיש דברים יפים שיוצאים מן הכלל בין ילדים להורים. אומרת, אני מיוצאת מן הכלל. אני אבא שלי אחרי שנפטר 3-4 חודשים, אני לא חוזרת לחיות. כאילו לקחו לי את האוויר לנשימה. כמה צריך לכבד אותם, אחי יקר. אתה יודע, אמרתי את זה עכשיו בשיעור האחרון. אנשים היו בהלם, לא האמינו. אתה יודע, מי יכול לגאול את עם ישראל מכל הגועל נפש הזה? מי מושיע של עם ישראל? מי יהיה בגאולה יישאר? רק אנשים שלא ציירו הורים. רק אנשים שכיבדו הורים. איך אני יודע? מי גאלו את ישראל בכל ההיסטוריה? משה רבנו. אסתר המלכה. אתה יודע מה המכנה המשותף להם? משה רבנו שנולד, נשלח ליאור. כל הבן היאור. זאת אומרת, אבא שלו מי היה? אמרם. אמא שלו מי הייתה? יוכבת. מי גידל אותו? בבית פרעה, בת יה. אז משה יוצא שלא גדל אצל אבא ואמא. לא גדל אצל ההורים שלו. אם לא גדלת אצלהם, לא זכית מה לעשות, לא זכית לצייר אותם. אסתר, שאבא שלה עיבר את אמא שלה בלילה, בבוקר לא התעורר משנתו, נפטר. שאמא שלה ילדה אותה, ברגע שיצאה מהרחם נפטרה. מה לא זכתה אסתר? להורים. מה היא לא זכתה לעשות? לא זכתה לצייר אותם. אומרת הגמרא, מי יכול להושיע את עם ישראל? מי יכול להיות המושיע? מי יכול להביא גאולה? רק מי שלא צייר את אבא ואמא שלו. מי שצייר את ההורים לא יכול להיות גדול בישראל. איפה יש עוד תורה כזו? אתה יודע, שאלו אותי, למה הגויים חיים בכזו עשירות? למה תורי עם ישראל, הארץ היחידה, כביכול בעולם, באדמה הזו, שאדמת קודש? איך אתה יודע שזה אדמת קודש? אין בה שום דבר גשמי. יש בה רק רוחני. אין בה נפט, אין בה בפנים, באדמה שלנו אין גז, לא תמצא מכרות זהב ויהלומים. תראה איפה תמצא את זה. בדובאי, בקווייט, בסעודיה, בעיראק, איפה עכשיו יש את המכרות זהב האלה? באפריקה, יהלומים. בכל העולם אתה תמצא באמריקה, באיפה שאתה רוצה, ברוסיה, באוקראינה, אתה תמצא גז, זהב, נפט, הכל תמצא שם. בארץ ישראל, באדמת קודש, אין כלום כביכול. ארץ זבת, חלב ודבש. מה יש בה? יש בה את הפירות הכי טעימים, את הירקות המשובחים, יש בה את הדברים הכי השתבח שמולד, אבל דברים שהם בשביל היום-יום לחיות הרוחניות של האדם. שום דבר גשמי להתעשר אין בה.
אומר המדרש, למה? למה? ארץ ישראל, קודש. למה? קודם כל, עם ישראל זה משיב הרוח ומוריד הגשם. אתה רוצה להיות רוחני, תוריד את הגשמיות. אי אפשר להיות צדיק ולטוס לדובאי כל שבוע. או רק אם אתה טס לשיעורי תורה, כן? וגם זה שם אתה רואה את הדובי של כל דובאי שם, אתה לא פשוט. אבל מה זה ארץ ישראל? תראה מה זה התורה אומרת. מה זה ארץ ישראל? ארץ קודש. אין בית מה שיש לאחרים. למה? כי ליעקב היה אח. מה היה השם שלו? עשיו. אומרת התורה הקדושה, עשיו עשה כיבוד הורים כזה, עד כדי כך עשה כיבוד הורים. לפעמים אבא נכנס אליך הביתה, אתה שוכב, עד שאתה תופס איזה עכשיו איזה הזדמנות לנוח, פתאום אתה צריך לקום, להגיד לו שלום. סור, אבא שלך נכנס, זה כמו ספר תורה נכנס. אתה חייב לקום, לנשק אותו, לקבל את פניו כמו שצריך. זה מורה אביך? יש שם אנשים, רואה את אבא שלו, אבא, סליחה, אתה מוכל לי, אני לא קם. למרות שהייתי בשיעור של הרב, זה, אחי אבא, אבא, מה נשמע? בשוכב. אומרת הגמרא, אומרת התורה, עשיו לא היה שוכב. עשיו לא היה יושב שאביו היה עומד מולו. מהכבוד, אבא, אני לא יישב עד שלא תבקש ממני לשבת. שתיים, עשיו היה מחליף את הבגדים שלו. רבי נחמן כותב בערך הכבוד, שהכבוד של האדם הוא לפי הבגדים שלו. עושים לאדם כבוד לפי הבגדים שלו. תראה, לפעמים אתה רואה אדם לבוש כמו רב. אתה לא יודע רב, לא רב, אתה אוטומטית מכבד אותו. למה? אתה אומר כנראה רב בישראל. אתה לא יודע מי הוא. אתה הולך לסגור עכשיו עם איזה צבאי. אתה מסתכל על שלושתם, אתה לא יודע מי צבאי. אבל אם יש למישהו שפריצים של נרלט על הבגדים, אתה יודע, זה צבאי. אתה נוסע עכשיו ברחוב, אתה לא יודע מי השלוש בנות שעומדות בצד. אבל אם אתה כבר רוצה להגיד על מישהי פרוצה, זה לפי מי לבושה צמוד, קצר וחשוף. כי אם היא תהיה לבושה צנוע, לא תגיד עליה פרוצה. איך אתה בוחן אדם? איך אתה מכבד אדם? לפי הלבוש שלו. לבושו של האדם הוא כבודו. כתוב, בגד בוגדים, בגדו. הבגד שלך בוגד במי אתה. איך אתה מזהה עורך דין? עניבה שחורה, חולצה לבנה, מכנס שחור, נכון? איך אתה מזהה, איך מזהים אנשים כביכול? איך מזהים עכשיו מאיפה אתם? עובדים ברכבת, לא עובדים ברכבת, נהג אוטובוס, קווים, רואים עליו נגיד את הסגנון בגדים, יודעים מי הוא. אומרת הגמרא, מביאה שעשיו היה לבוש תמיד בבגדי ציד. בגדים של ללכת החוצה לטרוף טרף. אבל כשהיה מגיע לאביו, היה עושה מקלחת, היה מתנקה, היה מסתבן, היה מתבשם, היה מתלבש והולך לקבל פני אביו. למה? הולך לקבל את המלך. אומרת הגמרא, לכבוד שעשה עשיו לאביו, מובטח, הרי מה מובטח בתורה? כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, ויטב לך. אני מבטיח לך, יהיה לך אריכות וטוב. מה זה אריכות וטוב? יהיה לך יום שכולו טוב, יהיה לך חיים שהם טובים, יהיה לך ימים ארוכים וטוב. עשיו, אומרת הגמרא, קיים את זה. וזכה שכל צאצאיו עד ביאת משיח, עד ביאת משיח, לא יחסר להם כלום מכלום. יהיה להם עושר גדול. גוי מכבד את אבא שלו. יהודי לא יכבד. סיפרתי את זה עכשיו במעלה אדומים. ישבה לידי גברת במטוס. בת 72, בחורה בשם אילנה, גרה ברמת גן, גבעתיים. ספרתי שהיא נוחתת והילדים שלה אפילו לא יודעים שהיא נוחתת. אמרתי לה, למה הם לא יודעים? היא אמרה, כי תראה, לא אמרתי להם, כי לא רציתי להצטער יותר מדי, כי אם אני אגיד להם שאני נוחתת, אז טוב עם הנחיתה קלה. ברוך הבא, זה הגג שאני אקבל מהם. אז אמרתי, למה להחיב לעצמי? לקבל פניי הם לא יקבלו. לבוא אליי הם לא יבואו. אולי בעוד שבועיים יזכרו, אם קניתי משהו, כנראה יבואו. אז לא סיפרתי שאני נוחתת. וככה דיברנו במטוס, דיברנו ודיברנו ודיברנו. כאב לי, אבל זה לא היה ממש כואב כמו שכאב לי ביציאה מהמכס. כשיצאתי מהמכס, אז לצערי אני אומר את זה, יצא לידי עברה מוסלמית, אמא מוסלמית. וביציאה שאתה עובר, יש שני כניסות לרחבת קבלת קהל. רץ ילד מוסלמי, עשה גליץ' כמו אריק בנאדו. גליץ' לרגליים של אמא שלו. והיא אומרת לו, תעל, תעל, תקום. והוא מנשק לה את הרגליים, את הידיים, את המצח, ואני אומר, איזה בושה. אמא מוסלמית, הבן שלה מגיע לקבל פניה.
נשק לה את הרגליים ואת הידיים, ואם היהודיה, מי שלא תהיה, לא אומרת לילדים שלה שהיא נוחתת כי היא לא רוצה להצטער כי גם ככה הם לא יבואו. איזה בושה. אתה יודע, אני אומר את זה גם כאן באשקלון מולכם, בלי להתבייש ולמצמץ, ומי שיפגע ממה שאני אגיד, שיפגע. ואני מקווה שאני פוגע בול. אני בז לאנשים שנולד להם ילד והרב שלהם יושב סנדק, או איזה רב מנתיבות, או לא משנה מאיפה יושב סנדק, אני בז להם. אני חושב שאותם ילדים או מושפעים, או מפגרים, או סמרטוטים, או שלושתם ביחד. אתה יודע למה? כי שום רב בחיים לא ייתן לי מה שאבא שלי ייתן לי. ושום רב בחיים לא יאהב אותי כמו שאבא שלי יאהב אותי. ושום רב בחיים לא ייקח בשבילי, וייקח את עצמו, ויזרוק את עצמו לכבשן האש בשבילי, כמו אבא שלי. אף אחד. בטח לא הרב שהיום כאן, מחר שם, היום איתו, מחר עם ההוא, ויש לו את הילדים שלו. יש רק אחד שיעבוד בשבילך, יזיע בשבילך, ייחנק בשבילך, ימות בשבילך, יישרף למענך, זה אבא שלך. אם יש אחד שראוי להיות הסנדק, ביום של השמחה שנועד לו נכד, זה אבא שלך. זה הסבא של הילד. אין יותר קדוש ממנו. מישהו לא יהיה. אבל רבנו, הוא הולך, מה אכפת לי מה הוא הולך? אתה צריך אותו מחר, הוא שם בשבילך? כן. גידל אותך? כן. מה השאלה בכלל? זה רק בדור שלנו יש רבנים חולי כבוד. חולי כבוד, מסריחים מכבוד, מזוהמים בתוך חליפה. שבשבילם השבט סנדק זה כבוד גדול, הרי זה סגולה גדולה. זה סגולה לעשירות. יש יותר רוי מאבא שלך? תראה לי אחד שיכול להחזיר פה לאבא ולאמא מה שהוא קיבל מהם כל החיים. תבוא היום אבא שלך צריך 5,000 שקל, מה? 5,000 כבד. בוא הנה אבא שלך 5,000 שקל שם עליך בחודש בלי למצמץ, על מה אתה מדבר? היום צהרון, היום הפורטון הזה. היום קצת אוכל, קצת בגדים, קצת זה 5,000 ילד. אתה לא מתבייש? איך אנחנו הגענו לדור כזה ששוכחים את הזוג הכי יקר בחיים? איך? איך? אמרתי את זה באיזה שיעור שלי, היו שם איזה שתיים שנפגעו, אמרתי, מה את נפגעת? מחר יהיה לך בת, יהיה לך בת, יהיה לך בן, את תרצי לשמוע את זה. את תרצי שאני אגיד את זה, היום כי את ילדה צעירה, סלחי לי, אמרתי לה שיצאת מפה, סליחה, את לא כזאת, אבל את פשוט נגד בטמטום. ממה את נפגעת? מחר יהיה לך ילד. אוי ואבוי אם את תחשבי כמו שאת חושבת היום. איך שאמרתי לה את זה, היא חזרה. אולי הבינה. מאמין שכן. אתם יודעים מה אמרתי? אמרתי, ברוך השם, זכיתי לאשת חיל. יש נשות חיל. אבל תזכרו, לא משנה איזה אישה תהיה לך. אשת חיל מי ימצא, שמצאת. יש אישה אחת בעולם הזה. יש גם היום כאלה חולות. יש. אבל יש אישה אחת בעולם שלא בוגדת, לא טובעת מזונות, לא עושה שיימינג, לא מלכלכת עליך, לא מוציאה פוסטים עליך, לא תמחור את הסודות שלך. אם אתה מכוער, תגיד חתיך. אם אתה נרקומן, תגיד צדיק. ואם אתה טמבל, תגיד חכם. ואם אתה יוצא אלום קרב מעזה, או עברת תאונת דרכים ואתה יצאת נכה על כיסא, עד 120 היא תסחוב אותך. זו רק אמא שלך. אף אחד אחרת לא. ואם אחרת כן, שנה, שנתיים תתעייף. צעירה, רוצה להמשיך את החיים. אמא אף פעם לא רוצה להמשיך. כי החיים שלה זה הילדים שלה. ולצערי בדור הזה מכרו את אמא. בשבילו יודע מי ומה. בא לי בחור, אומר לי, תקשיב. אמרה לי, ארוסתי, שתדע, אחרי החתונה זה אני. אני. ואם זה יהיה חלילה אמא שלך שתתערב, זה אני או אמא שלך? אני מקווה מאוד בשבילך שזו אני. אמרתי לה, אני מקווה מאוד בשבילך שזה לא יהיה. אתה טמבל? בלי, תגיד, יש לך אמא רעה, אמא שטן, אמא, אני יודע מה, מתערבת, אמא עושה רע. מבין, אתה יודע מה? יש מקום לדבר. יש יוצא מן הכלל. ואתה מעיד לי שיש לך אמא זהב, אוהבת אותך, מתה עליך, חיים, נתת לך, מה, תגיד לי. יש כמו אמא בעולם. אמא שלך פעם תבגוד בך, תחליף אותך, תרים עיניים, תחשוב על ילד אחר? היום נשים, כל מה שהן רואות וחוות, אתה יודע מה עובר להן במוח? איזה מחשבות, איזה... מה קרה לך? על מה אתה מדע? אתה מחליף מי באמא? מי אתה מחליף באבא? הבן אדם היחיד שלא ימחור אותך, שאם מחר יגידו לך, אתה או הוא יגיד, קח אותי, עזוב אותו. היום אתה בא לבית משפט, הבן אדם שמוכר אותך זה מי שהיה איתך 20 שנה. זה שעבד איתך, זה שעבד עליך בסוף. אומר דוד המלך, גם איש שלומי, אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, גדיל עלי עקב.
בן אדם שעשתי לו שלום בית, שהבאתי לו שלום, שראיתי לו פנים יפות, שחיבקתי אותו, הבאתי לו לאכול, האכלתי אותו, אצלי בבית, השקעתי אותו. גם איש שלומי, הבאתי לו אוכל לחמי. בסוף זרק עליי עקב, באתי לבית משפט, אמרו לי, עד מדינה ייכנס. אמרתי, מי זה יכול להיות עד מדינה? מי זה עד מדינה? 20 שנה הנהג שלי. ישב איתי באוטו, אכל איתי, סעד איתי, היה אח שלי, הלשין עליי. עשה איתי קומבינות, עשה איתי דברים, היה איתי במקומות. היינו אחים, סודות, חוץ מאיתי, שתיבתי לו הכל. מי מחר אותי? אוי, ואיש, אנשי ביתו. הכי קרוב אליי. כמה פעמים שמעת אבא מחר בן? כמה פעמים שמעת עד מדינה זה אבא על הבן שלו? אחד לטריליארד. למה? כי אבא לא מוכר ילדים. אבא מוכר את עצמו בשביל הילדים. אני יודע, אחים יכולים למכור. חברים יכולים למכור. אח פוגע באח, אח זורק אח לבור, אח לא מגן על אח, היום יש הכל מהאחים האלה. אצלנו אח, תרתי משמע זה אח. אבל אבא? יש יותר ממנו? צריך, איך אפשר לצייר אבא? איך אפשר לצייר אמא? במיוחד שאתה יודע שעשו למענך. השקיעו בך, נתנו לך, לא יצאו ליהנות בלעדיך. שלא נפגע בהם, אשקלון. שלא נעז לפגוע בהם. שלא נעלה על רוחנו, מוחנו ונפשנו לפגוע בהם. אתם לא יודעים איזה הודעות אני מקבל לארגון. עכשיו אומרים לי, למה אתה לא מדבר חיובי הכל? אני אומר, מי שמקשיב לשיעורים שלי, השיעורים שלי זה חצי שלילי, חצי חיובי. למה שלילי? כדי שנעזוב את הרע. אי אפשר לעשות רק טוב, רבותיי. אי אפשר לעשות בחיים רק טוב, לדבר רק על טוב. זה למדומיינים שאוהבים את החרטות של הרבנים. חייב בחיים לדבר רע וטוב. למה רע? לא כדי שנהיה רעים, אלא כדי שנעזוב את הרע. ככתוב, סור מרע. כשאתה בא לרופא, הוא לא אומר לך איך להתרפות. הוא גם אומר לך, במה יותר לא לגעת? מה יותר לא לאכול? מה יותר לא לעשות? איזה תנועה מסוכנת? לא, תהיה חיובי רבנו, רופאנו. לא, רופאנו לא יכול להיות רק חיובי. הוא חייב גם לגעת לך בצד השלילי, כי אם הוא לא נוגע בזה, סימן שהוא רופא רע והטוב שברופאים האלה. מה זה הטוב? שמדבר רק על טוב. הטוב שברופאים לגיהנום. רב שמדבר רק על טוב, גיהנום מחכה לך. למה? אתה עושה קצת טוב, אבל אתה, יש לו רע. לא, הוא עושה קצת טוב, אבל יש, הוא עושה רע, אבל הוא עושה גם טוב, אבל הוא עושה גם רע, אבל הוא עושה גם טוב. מה זה שווה הטוב? אומרת הגמרא, אם היינו מפסיקים לעשות רע, כבר היה טוב. רק בוא נפסיק את הרע. כי אם נעשה טוב ונמשיך עם הרע, מה טוב בזה? אז קצת טוב לעומת הרבה רע. זה כמו שמלווה בריבית אחד אמר לי, אל תראה אותי ככה רבנו. אני 5,000-6,000 שקל בחודש, אני נותן מעשרות. אמרתי, איזה מס? מה זה מעשרות? מה זה מעשרות? אמר לי, כן, 6,000 נותן מעשרות. מה זה אומר? שאתה כמה אתה מרוויח? אומר לו, 60,000 רנטות. אמרתי לו, יעני, אתה מ-60,000 שקל שגמרת אנשים, אתה הולך, 10 מהם אומר להם, קחו קצת, לטעום אוכל, יעני. ההוא לקחת ממנו, השארת אותו בלי כלום. 600 כאלה. ול-60 אתה הולך נותן, תגיד, אתה משוגע? יעני, 600, הרגת 60 מחיית. אתה במינוס 540. אתה מפגר? תעזוב, אל תיתן צדקות. רק תעזוב את האנשים, תן להם לחיות, כפרה עליך. די, עזוב אותם. זקנים אנשים. בשביל לאכול כמה סטייקים, אתה משאיר אותם בלי פירורים של שניצל אפילו. חלס. כמה צריך להתחזק בלעשות טוב אחד לשני? כמה צריך להתחזק בלעזוב אחד את השני, אל תדרך אחד את השני, אל תעשה רע אחד לשני. במיוחד על ההורים שלך. אתם יודעים איזה הודעות אני מקבל? אמא, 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 עכשיו, עכשיו. אמא לחמישה ילדים. אמא לחמישה ילדים או ארבעה ילדים. אומרת לי, אני לא יודעת איך... אני לא יודעת איך, אני לא יודעת מאיפה להביא עוד כסף לילדים. אין לי לשלם את זה, אין לי לשלם את זה. אין לי לשלם, אומרת לי, אין לי. אני עובדת, זה לא שאני לא עובדת. זה לא שבעלי לא עובד, הוא עובד, אנחנו מרוויחים, אבל לא, אין לנו איך לשלם, אין לנו, אין לי איך לשלם בית ספר. טיול הילדה אין לי איך לשלם. טיול 240 שקל, אין לי איך לשלם. אין לי איך לשלוח אותה, כולם הולכים ממתקים, אין לי לתת לממתקים. היא אומרת, אני נשבעת לך, אם היה לי יותר לעבוד בזנות, הייתי עובד בזנות להכיל אותם. היא אומרת, פעם ירדתי על נשים שעובדות בתור זנות. היא אומרת, היום אני יכולה להבין אותם. אם זה בשביל להכיל ילדים, גם אני מוכנה לעבוד.
שתבין, היא אומרת לי, אני בעלי זה היחיד, והיחיד אני בת 41, 2. 3 אולי, אני יודע כמה. אני עם בעלי מגיל 14. חיים שלי. אבל אני לא יכול לראות את הילדים שלי שאין להם כסף לטיול. שאין להם כסף ללכת. אין להם מה לקנות, לאכול. אין לי, אין לי. עכשיו התקשרה אלינו מישהי מקריית ארבע או מחברון. אומרת, תרופות לילדים אין לי. יש לי כמה ילדים חולים, אין לי כסף ותרופות. אני הוצאתי ספר על האמא והבן עם הסיפור עם האמא בלי עין. הספר הזה השתבח שמו לעד. מכרנו אותו. הגענו לאיזו מסקנה שבסוף אין רווח מהספר. אמרתי, טוב, גם ככה הזמנו את הספר, יש כמה אלפים במחסן. השמד, מי שמכיר אותי יודע, סמדר הצדיקה, ויש פה עוד כמה שגם חלקם מכירים אותי שנים. אני כבר לא מוכר את הספר הזה. אני אומר להם, חבר'ה, הייתי מוכר את הספר 59 שקלים. אני כבר לא מוכר את הספר. אני אומר לאנשים, קחו אותו, שימו 50 שקל לנזקקים שאני אוכל לעזור לאחרים אחרי השיעור שלי. אני כבר לא מוכר את הספר, מותר לי למכור את הספר. אני לא רוצה למכור את הספר, אני אומר, קחו את הספר, זה חובה בכל בית הספר. תנו לי 50 שקל, כמה שאתם רוצים, 100, כמה שאתם רוצים. תנו לי, באים אנשים שכולנו נעזור אחד לשני. כבר אין לי לב אפילו לתת, אני אומר לכם. אתה יוצא אחרי שיעור, בא לך ילד, הייתי באור עקיבא. בא ילד שאמא שלו חולת סרטן, קרתו לה כמה איברים כבר. אומר לי, הרב, אני אל תשפוט אותי, אבל אני כבר... לפעמים אני נכנס לאיזה מקום, אני אוכל במקום ואני יוצא. זה גזל, נכון? אני אומר לו, כן צדיק, זה גזל, אבל... מה אתה יכול להגיד? אמרתי לו, בוא, תשמע, עכשיו מכרתי פה את הספרים. שמעת מה אמרתי? קח מה שיש לי, לך, לך. אני, אל תן לי לבכות, אני רגיש בזה. זה הורים שמוכנים למות למעננו. למות עלינו. מה, לא נחיה בשבילהם? לא נעשה להם קצת נחת? לא נכבד אותם, במיוחד היום אחרי המתים? מה אבא שלך צריך? אבא שלך לא צריך שתקנה לו לא נעליים, ולא בגדים, ולא טיסות לחול. הוא צריך דבר אחד שתעשה למענו, תורה, מצוות, מעשים טובים. רק זה מה שלוקחים. שום דבר אחר לא עוזר. אני מבקש מכם בקשה אחת, אשקלון. פשוט תכבדו את הזוג הזה, זהו. לא באתי, באתי לפה שעתיים 40 נסיעה. ואמרתי כל הדרך, אני רק דבר אחד מתפלל להשם, שייכנס לכם ללב, למוח, אבל אתם יודעים, בין המרחק הזה, בין המוח ללב הוא מרחק גדול. שייכנס ללב שלכם דבר אחד, זוג אנשים, זוג הורים, זהו. זהו. הזוג הזה, שאל תחליף אותו באף אחד אף פעם. אין לו תחליף. ואני לא מדבר על אלה שהתעללו בהם בבית, חס שלום. אני מדבר עלינו, אנשים נורמליים, שגדלנו בבית של אבא ואמא, שיודעים איך אמר אלקנה לחנה. טוב לך אני מעשרה ילדים. טוב לך אני מעשרה בנים. מה, למה, מה, אתה לא רוצה ילדים, יש לך ילדים מפנינה. למה אתה אומר לי את זה? אומר לה, אני רוצה ללמד אותך משהו. אני ואת יש בינינו אהבה, כל מה שיש לי עם פנינה יש לנו כפול שתיים. תראו שמואל א'. כל מה שיש לי איתה, יש לי איתך פי שתיים. אני מת עלייך. אז אין לי איתך ילדים. לי איתה יש חמישה. אני אומר שאפילו אם יהיה לנו עשרה, טוב לך אני מעשרה. למה אתה אומר את זה? הוא אומר, כי תראו, תראי, אם יהיה לנו עשרה ילדים, וחס שלום, אחד יצא פצוע, אחד יצא חולה, אחד יצא נרקומן, אחד יצא איזשהו ירד מהדרך, החיים שלנו גמורים. יודעת מה זה אבא? אבא יכול להיות לו 9 צדיקים, 9 טייסים, 9 מוצלחים מיליארדרים. אחד יצא איזשהו מדוכא, עצוב, החיים שלנו יהיו גמורים. אמר לו, אומר המדרש, תולעת קטנה, מרכיבה עץ גדול. תולעת קטנה, מרכיבה עץ גדול. יבוא ילד קטן, ואנחנו, העוצמה שלנו, הוא ירכיב אותנו, אנחנו נתפורר, לא יישאר כלום מאיתנו. יותר מזה אני רוצה להגיד לך. תראי, 10 ילדים, אני מבטיח לך, אני ועד כאלה. זה צריך קופת חולים נלך, זה צריך אספת הורים נלך. בו זמנית, אנחנו 10, בו זמנית, נלך לכל מקום בשבילהם. זה צריך פה, זה צריך שם, זה צריך זה, זה צריך זה, זה צריך להוציא עליו, זה צריך לשלם עליו. 10 בו זמנית נעשה בשבילהם. אבל הם ילדים. יגיע הגיל, נהיה אנחנו זקנים. הם יהיו המבוגרים. הם יריבו עלינו 10, מי שמר עלינו אתמול, מי שומר עלינו מחר. למה? אנחנו 10 נגדל בו זמנית. אלה 10 לא יכולים לגדל אותנו. אנחנו נהיה באיזה בית חולים, יגיד, אתמול שמרתי על אבא, מחר תורך, כן? קח בחשבון, אני... רק עוד 9 ימים קדימה, אל תכביד עליי, אני יש לי עיסוקים. אל תשכחו את הזוג הזה. לצערי, לשמחתי אני אומר,
שיעור תורה כזה לא מדברים אותו בשום בית ספר חולני, חילוני, סליחה. בשום מקום, ממסד חילוני. כן, חולני להתרתי משמע, כן? זה היה טעות שבכוונה. לא מלמדים את זה בשום מקום. איפה מלמדים את זה? היום מלמדים הפוך, שאבא ואבא שווים משפחה. שאמא ואמא זה המשפחה האולטימטיבית, הנורמטיבית. עוד 20 שנה להגיד שיש לך אישה, אתה תהיה חולה בראש, אתה תהיה לא נורמלי. היום הנורמלי זה הוא והוא, היא והיא. איפה מלמדים אבא ואמא שווה אלוקים? רק איפה שיש מקום שנמצא בו אלוקים. איפה נמצא? פה, טוב ללכת אל בית האבל? מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם. והחי ייתן אליבו. איפה זה אבל? סוכת אבלים, הספד, הלוויה, שיבה, אזכרה ובית כנסת. למה בית כנסת נקרא בית אבל? אומר קהלת רבה על ספר קהלת זין בית, אומר כי מי שבא לבית הכנסת תמיד מתענר, תמיד מתפלל על מה שחסר, הוא תמיד בוכה שם. ומי שבא לבית כנסת ושומע דרשה, תמיד הדרשה מביאה אותו למצב שהוא מבין, וואי כמה אני חסר, וואי כמה אני לא בסדר, וואי כמה אני חוטא, וואי כמה אני טועה, אם מלא איזה עונש אני אקבל. ומה קורה לו? הוא נכנס לצער. סימן שבית האבל זה גם בית כנסת. שמתאבל אדם על מידותיו ומעשיו, ומשם משתנה. פה מה למדנו היום? להשתנות. להפסיק עם הרע לעשות טוב. לכן אומרת התורה, אומר שלמה, טוב ללכת אל בית האבל, מאל בית משתה. כי זה סוף כל האדם, בסוף כולם יגמרו פה. ומתי אני רוצה שתבין את זה? פה שאתה חי, החי, ייתן אל ליבו. אתה יודע מה ההבדל שיש פה? תראה, אנחנו גברים בנפרד, נשים בנפרד, נכון? כשאתה בא לבית שמחה איפה שיש חפלות, כשאתה בא כשמולעת חתונות, היום אין חתונה בלי סמים. אין היום חתונה בלי אלכוהול וסמים היום. היום כבר לא חכים בשירותים ללכת לעשות מצרכים. היום מחכים ללכת לשירותים להזיז את האף, השתבח שמו לה, אתה מבין? מה יש בבית שמחה? מה אומר שלמה המלך? טוב ללכת אל בית האבל. מי אל בית משתה? למה? אומר, תראה, כשאתה בא לבית אבלים, ילד בן 12-13 פה נפתח לו הלב, מבין? וואלה, הוא צודק. וואלה, החיים נגמרים, מה אני עושה? אולי אני אשתנה, אולי הגיע הזמן שאני אשתנה. ילד בן 12-13-14. בבית משתה, בחור בן 70, עוד יומיים נפטר. חושב שהחיים רק מתחילים, רוצה להתחיל כייף. זה ההבדל האחד. ההבדל השני מה הוא? ההבדל השני שאם חס שלום אני ואתה היינו עכשיו ברוגז, היינו יעני חס שלום אויבים, באים לבית אבלים, נפתח הלב, אתה רואה אחי, למה אנחנו צריכים את זה? בוא, החיים נגמרים מהר, כולם מגיעים בסוף לקבר, עזוב, תלחץ יד, אחי, נגמר. אומרת הגמרא, אויבים בבית אבלים נעשים אוהבים. אבל בבית משתה איפה שיש חפלה ושמחה, אוהבים נעשים אויבים. אתה יכול לבוא עם חבר ואח, מילה לו במקום, סטלה על תא הראש, דקירות. מה עוד ההבדל בין בית האבל לבית משתה? שבית האבל, חס ושלום, חס שלום, אם חבר עכשיו יש לו בר מצווה, לא היית בבר מצווה שלו, מה אתה אומר לו, אחי? אירוע הבא של הילד אני בא, חתונה אני בא, לא היית בחתונה, מה תגיד לו? בברית אני בא, לא היית בברית, מה תגיד לו? בחלקי אני בא, לא בחלקי, בברית של הילדים שלו. אבל בית אבלים אתה חייב להגיע, למה? מה תגיד לחבר שלך? אחי, ישיבה הבאה של אמא שלך אני אבוא. מה עוד ההבדל? האחרון שניתן להיום. ההבדל שבבית אבלים גברים ונשים מגיעים, נגיד עכשיו באתי עם אשתי, בכניסה היא לוקחת צד, אני צד. אנחנו באים ביחד אבל נפרדים בכניסה. יושבים בנפרד, שותים בנפרד, אוכלים בנפרד, שומעים בנפרד. אבל שיוצאים, יוצאים ביחד. בבית משתה באים ביחד, נשארים ביחד, שותים ביחד, רוקדים ביחד, אוכלים ביחד, יוצאים בנפרד. כמה חוכמה יש לנו בתורה שאנחנו לא לומדים אותה, לומדים הכל, רואים שטויות, שומעים שירים, מעריצים זמרים במקום להריץ תורה שבה כתובים מעשים טובים. מקווה שהתחזקנו. מקווה שככה ביחד ב-40 דקות האלה, הוספנו על עצמנו, הוספנו לעצמנו, כדי שביחד נמשיך לקיים, להגדיל ולהתקדש בתורתנו, ונמשיך לעשות טוב בפנים פה אחד לשני בעמנו, כי יש לנו מספיק אויבים מבחוץ, שלא נהיה גם אויבים אחד לשני אנחנו. בסדר אהוב שלי? קהל קדוש, אשקלון, אני מודה לכם ששמעתם אותי. שלושה דברים לפני שנצא, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעיר, לבית כנסת, אליו הביתה, לכל אירוע ואירוע, לכל מטרה ומטרה, לכל הקדשה והקדשה, אפילו בנושא שהוא יבחר, כמו שהיום סמדר הצדיקה ביקשה ממני לדבר על כיבוד הורים, ואכן קיימתי ומקווה שהתחזקנו מזה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, מספר להזמנות הוא 052-977-1033,
מי שרוצה לדעת מתי שוב נהיה באשקלון, יש לנו קבוצת וואטסאפ מדהימה ב-0-50-90-80-89, ומי שירצה את הספר כדי שנוכל ביחד לעזור למי שאין להם מה לאכול. אנחנו בספר הזה נתחזק, נתרגש. מי קרא פה את הספר הזה? ירים את היד רגע. יש פה מי שקרא את הספר הזה? סמדר, איך הספר? אי אפשר לא לבכות בספר. זה הספר הכי מרגש שאי פעם באמת, אם הוא לא ככה תחזירו לי אותו, באהבה. הספר הזה חובה בכל יד בית, לכל ילד, לכל אפילו הורה. ובזכות הספר הזה שגם יהיה אצלכם להתחזק בכיבוד הורים, וגם להתחזק בלעזור לנזקקים. נעשה את זה ביחד, באהבה, תמיד. ברוכים תהיו אשקלון, שאנחנו נתבשר וניפגש בבשורות טובות, בשמחות, ותמיד תמיד תמיד נזכה לישועות ונחמות מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. הוא לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.